טוב, הגענו. ניסים עושה לי טובה ממש גדולה שלוקח אותך לעבודה. אז בלי קונצים. כן. בלי קונצים. בוקר טוב! אתה בטח אוהד. אבא שלך סיפר לך שהייתי הרס"ר שלו בצבא? לא. אוקיי. אז ניגש לעבודה. פה מאחורי הדלפק. יצא לך להזמין פעם פלאפל, כן? כן. אין הרבה מה לומר. פה חומוס סלטים, מחסן, פיתות, שירותים, והכי חשוב, הצ'יפסר. עושה תיאבון, אה? אבל דיר בלקות, זה חם רותח. הבאתי בשנה שעברה איזה טמבל אחד, הוציא את הצ'יפסר, ונכנס בי ישר טח! זה מצחיק אותך, אה? אוהד? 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 מה, אתה רציני? מה אתה פותח ככה את הפיתה? לא יודע. יצאתי מריכוז. תקשיב, את הפיתה פותחים רק מפה. אוקיי? ובפעם הבאה, תראה איזה חיוך. כן. שהלקוח ירגיש מבסוט שהוא נכנס לפה. מה בשבילך, אחי? מנה? כן. אין בעיה. חומוס? כן. בטח. חומוס. חריף? כן. בטח. חריף. יאללה, מה בפנים? מפחונים, גווניות, בצל. מה עוד? גווניות, בצל. גווניות. בצל, אחי, בצל. בצל. טוב, אין לי כוח לך מה זה. נדמה לי שאתה דקוק להפסקה. שב קצת, תנוח. מואב, אני חייב שתגביר את הקצב. יאללה, אני חכולה מתחים כדורים. אבל בלי קונצים, אה? דיר בלק. סבבה, ניסי. הבנתי. וואי, מה יהיה איתך? תכניס כדורים. מה זה? אני אכניס לך כדורים, ניסי. אוקיי. תקשיב טוב, ילד מפונק ועצלן. אתה לא תתחמק מהעבודה ותעמוד פה כמו איזה תולעת. כל היום הייתי סבלני איתך. אתה מתחיל לעלות לי לעצבים. תתחיל להזיז את עצמך. אתה מקשיב? אוהד, תסתכל עליי. תסתכל עליי. אוהד, תסתכל עליי. הנה אלבינה, תסתכל עליי. נו, תסתכל עליי. אתה אידיוט. וואו!
וואי,